ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשת וציוונו, זה הלקנר של חנוכה. ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם, שעשה ניסים לאבותינו, ואני מהם בזמן הזה. איזה צרה וקשוטה. אלא נראותם מלבד כדי להודות אולי לשמחה גדול לסך ויפותיך ועל ישועותיך. מה עוד זו ישועתי וחנה ושבעתי כל בתפילה ושם תודה לזבר יוסף את החימת בלע מצער הבנה